EUFD הוא המסך הראשון שנדלק במסוק, והוא בעצם נותן לנו נתונים על המסוק, תקלות, רדיו, דברים חשובים. אפשר לחלק אותו לשלושה חלקים. החלק העליון זה אזהרות, החלק האמצעי רדיו, והחלק התחתון נתונים נוספים. אם זה כמות הדלק, אם זה הטרנספונדר שלנו, אם זה השעה. אפשר לראות השעה, Z זה זולו טיים ו-L זה לוקל טיים. ה-WCA זה החלק העליון, זה החלק של האזהרות, מחולק של שלושה חלקים, W זה ה-Warning, שזה האזהרות מסוכנות, אם יש בעיות מנוע או שריפה. Caution זה ה-C, זה תקלות בינוניות, אם חסר דלק למשל. ו-Advisory זה Info, לשים לב אליו, נגיד ה-IPU דלוק. רדיו, הרדיו אפשר לחלק לכמה חלקים, כאשר מצד שמאל זה הרדיו שבחרנו, חץ שמאל זה אומר שהטייס בחר את הרדיו הזה, ושהוא ישדר, הוא ישדר בערוץ הזה, חץ ימין זה הרדיו של ה-CPG, איזה תדר הוא משדר. יש פה את ה-IDM שלא ניכנס אליו עכשיו, אבל זה קשור לדאטה לינק. בואו נראה לכם. Okay. הקופסה הגדולה זה איפה הטייס משדר, והמוריין זה איפה ה-CPG ישדר, בקשר ל-IDM. בעמודה השלישית אפשר לראות את הסוג ערוץ, סוג רדיו, אם זה VHF, UHF, FM1, FM2 ו-HF. יש לו חמישה ערוצים למסוק. בעמודה הבאה אפשר לראות את התדר שמוגדר כרגע, התדר העיקרי, התדר שנשדר דרכו. בעמודה הבאה זה השם של התדר, אם הגדרנו שם. בעמודה הבאה אפשר לראות שב-UHF אנחנו בגארד, אנחנו מאזינים לגארד. זה עוצמת שידור, אני לא כך הבנתי, אבל אפשר להתעלם מהעמודה הזאת. העמודה הבאה זה ה-Standby. התדר סטנדביי, אם נרצה להעביר לתדר סטנדביי נחת על סוואפ פה. העמודה האחרונה זה השם של התדר סטנדביי. כפתורים, בצד שמאל יש לנו את הכפתורים של ה-WCA, אם נרצה לברור בין הרשימת הזרות, אם יש יותר מדי הזרות בשביל המסך הזה, אז פה נברור ביניהם למטה. IDM, כמו שאמרתי, זה להעביר תדר IDM, ו-RTS, Radio Transmit System, Radio Rocker Switch. זה איזה תדר נשדר. לחיצה למטה, תעביר את החץ השמאלי, תדר UHF, בואו נראה את זה. וברגע שאני נלחץ על שידור, נצא בתדר הזה. סוואפ, סוואפ יעביר לנו בין התדרים, בין הסטנדביי לפריימרי. ברגע שבחרנו נגיד את ה-VHF, נכנס לסוואפ, זה ייקח את התדר שפה וישים אותו בפריימרי, אפשר לראות. פריסט, לפעמים נרצה לעבור ישר לתדר פריסט שהגדרנו, נבחר קודם ב-RTS את התדר שאנחנו רוצים, פריסט, נכנס על P, ותיפתח לנו רשימה עם כל הפריסטים שיש לנו, עם ה-WCA נברור בין הרשימה, ושלחיצה על Enter תכניס אותו ל-Main. הסטנדביי יהיה התדר הקודם. ויש לנו גם סטופר, אפשר למדוד זמן, לחיצה אחת תדליק, לחיצה אחת תעצור, לחיצה ארוכה תאפס.